ג' עמוד ב' כ"ג עמוד ב' במשיח מצוין, בעזרת השם יתברך אנחנו שמחים ומצקים בתורת השם בעזרת השם ירצו שנזכה שהתורה שלנו תאיר בכל העולם תשפיע שפע טוב על כל ישראל עד בערך משנה צדקנו ורחמים במהרה אומרת המשנה הקדושה שתי נשים שנשבו המשנה הראשונה, את המשנה הזאת ראינו או לא ראינו? כן, ראינו, אבל במשנה השנייה, כן, נכון. במשנה השנייה, בקרגים על עמוד ב'. מצוין. וכן שני אנשים. שמה? זה אומר כהן אני. וזה אומר כהן אני. זאת אומרת, הם באו ממדינת הים, ולא ידוע לנו מה היחוס שלהם. יכול להיות שהם לא כהנים, יכול להיות שהם... על יחוס יותר גרוע, לא רק שהם ישראלים, זה ידוע בכלל. אבל כל אחד אומר, אני כהן. נאמן, תגובים. יפה, זה אומר כהן אני וזה אומר כהן אני, אינם נאמנים להחשיב את עצמם לכהנים לעניין מה, הם רוצים לקבל תרומה. בזמן שאין מעידים זה, עוד כל אחד אומר, אני כהן וחברי כהן. איזה אחד נאמן הרי אלו נאמנים. חידוש פה בין היתר שלא חיישין על לגומלין. שעשו. כוונה, הם אומרים, בוא נעשה, אני אגיד עליך. אתה דאג לי ואני דאג לך. לא חיישין על לגומלין. ביהודה אומר, הוא חולק, אין מעלים לכהונה, לפי ידך. כוונה, אחד שאוכל בתרומה, אז הוא עולה לכהונה. הוא מקבל תרומה, הוא נושא כפר, הוא... כן, יש עוד הלכה. אז לא מעלים לכהונה על פי ידיך... יפה. כל שכן שאחד אומר על חברו, כי זה גם עד אחד וגם חשש גומלין. אז לא, לא. אמר רבי אלעזר, אימתי, הכוונה אימתי, מה שרבי יהודה אומר זה נכון. שאין מעלים, שיש עוררים. במקום שיש עוררים, שהם אומרים, מה הוא כהן, זה כהן, זה ראיתי את אבא שלו. הוא בחיים שלו לא נגע בתרומה, וכשהביאו לו, הוא לא רצה לגעת בזה. זה נכון. אבל במקום שאין עוררים, מעלים לכהונם על פי ידך... יפה? אז אם כן, רבי אליעזר, רבי אלעזר, מלכמות הנקמות. אה? לגבי מעלים. רבי אלעזר בעצם, הוא כן מסכים עם רבי יהודה. שמה? מסכים איתו כשיש עוררים. מסכים איתו כשיש עוררים. בדיוק. שלא מעלים כשיש עוררים. אז כמו אתה נקמה. רבי אלעזר אומר, שיש עוררים. רבי אלעזר אומר, כשיש עוררים, רבי יהודה צודק. כשאין עוררים, אתה נקמה צודק. בסדר? רבן שמעון בן גמליאל אומר, משום רבי שמעון בן הסדן, מעלים לכהונה על פי ידך, כוונה, מה הוא חולק על תנא קמא, לכאורה זה עוד דעה, לכאורה זה לא עוד דעה, זה משמע אותו דבר. והוא גם מסכים עם רבי אלעזר, כי גם רבי אלעזר אמר מעלי לכהונה על פי ידך אם אין עוררים. אז יש פה למעשה שלוש דעות שנראות לנו דומות אחת לשנייה, בעזרת השם. אומרת הגמרא, כל אני למה לי? כל הנדי הכוונה... אנחנו צריכים להביא כל מיני עוד דעות שונות שמעלים להם. הכל הנדי פה זה לא על העניין של עד אחד. זה שאלה של הגמרא על המשנה דלעיל. שמתחילת הפרק של הפה שעשה הוא הפה שהציל. מאמין, לא. ראינו כל מיני אופנים, גם במשנה הקודמת, של נשבתי וטהורה אני. יפה. יש הפה שעשה הוא הפה שהציל. בשנה הקודמת ראינו שאין הפה שאסר, כי היה עדין, זוכרים? אם המשנה הקודמת שראינו אתמול רבי שלמה, אם הייתה אישה שהיה עדין שהיא שפויה, אין לה הפה שאסר, היא לא יכולה להגיד תורה. אין לה מיגור, כן. שואלת הגמרא, כל הנה, האופנים של הפה שאסר או הפה שהתיר, למה לי? למה לי? תגיד לנו פעם אחת, הפה שאסר או הפה שהתיר. אתם זוכרים מה הדוגמה שראינו? הדוגמה הראשונה שראינו, שדה זו של אביך הייתה, אחרי זה היה אופן שנשבתי בטהורה אני, אחרי זה היה אופן של הייתי נשואה ונתגרשתי. למה צריך את כל זה?
אומרת לגמרא צריך. והיא תנא מודה רבי יהושע. שנאמין לאישה. זאת אומרת, אם תגיד רק, אבל עלו מפני חיים. מודה רבי יהושע, שדה זו של אביך הייתה. מודה רבי יהושע זה לשון על המשנה הראשונה בהפה שעשה. שדה זו של אביך הייתה. לקחתי אבן נאמן, שהפה שעשה הוא הפה שהציע. זה אמרנו, הוא מודה רבי יהושע, שאם אמר השדה זו של אביך הייתה לך. בסדר? אז אם היה כתוב רק את זה, משום דאיקה דררה דממונה, הכוונה, יש הפסד ממון. דרר דממונה זה מושג ידוע, ידוע שיש בזה מחלוקת רש"י ותוספות, כבר המציאה. בואו נסביר את זה פה ככה. משום דאיקה דררה דממונה, יש הפסד ממון, ואם לא שנכון הדבר שלקח השדה מאביו, לא היה אומר בתחילה של אביך הייתה. בוודאי, זאת אומרת ככה, כשאדם אומר דבר, מה הסברה שאנחנו מאמינים להפה שעשה? אנחנו אומרים לו, אם היית שקרן, היית שותק. עכשיו, זה לא סתם שהוא היה שותק. כשהוא פתח את הפה, הוא גרם להפסיד את עצמו ממון על הצד שהוא רמאי. נכון? הוא אומר, שדה זו של אביך, הרי הוא יושב לבטח בשדה, אף אחד לא מערער עליו. כשהוא אומר, שדה זו של אביך הייתה, יש סיבה להאמין לו, לא סתם בגלל שזה הפה שעשה רבי שיתיר, אלא בגלל שהוא הכניס את עצמו למצב של הפסד ממון. אדם לא יביא את עצמו למצב כזה, אלא אם כן הוא באמת אדם אמיתי ונאמן. בסדר? אז אם היה כתוב רק את המקרה הראשון, הייתי אומר שכל מה שאומרים הפה שעשה רבי שיתיר, דווקא בגלל די כנראה רדם ממון. אבל עדים, שמה? זה רבי יהושע מסכים איתו. כן, זה אמרנו, היינו אומרים רק שם הפה שעשה. אבל עדים, מה זה עדים? עדים זה כתב ידינו מוזה, אבל הנושאים היינו. זה עוד מקרה של הפה שעשה. שם אין שום הפסיד. נכון? רק מעדים על השם. דלקא דררה דממונא. הרי העדים הם לא חלק מהעסק פה, מה אכפת להם? הם אומרים, ראובן נתן הלוואה לשמעון. עדים היינו והנושאים היינו. אז זה כתב ידינו והנושאים היינו. אז פה גם אומרים שהפה שעשה הרבה שיתר והם נאמנים, אבל שם יש חידוש, שהגם דלקא דררה דממונא, אין הפסד ממון, מה אכפת להם? אומרים כתבי כתב ידינו, הם לא מפסידים כלום. הם לא מפסידים. אז אין פה מספיק כוח כמו הקודם, אז היינו אומרים בזה, אין הפה שעשה הרבה שיתר. הם עלו. אז לכן כמה שמלן שגם בזה יש הפה שעשה. גם בזה הזו שלהם. והיא תנא הדימים, הייתי אומר את המקרה של הדימים. אז תגיד רק אותו ונגיד, ונראה שהגם שאין דררה דממונא, אפילו אחרי שהפה שעשה, לא. אז הייתי אומר ככה, משום דלעלמא, אבל אי הוא דלנפשי, אימא לא. זאת אומרת, אם הייתי אומר את הפה שעשה או הפה שהייתי רק בעדים, הייתי אומר שהדברים מועילים רק לאחרים. הכוונה, אבל הוא לא נוגע בדבר, מה אכפת לו? לא נוגע, אין לו שום נגיעה. הוא לא הלווה והוא לא המלווה. אז הייתי אומר, הפה שעשה הוא הפה שהתיר זה דבר שמועיל כלפי אחרים. כי יש סברה של אין אדם חוטא ולא לא. אתה שומע? אז אם הוא אמר, כתב ידינו והנושאים היינו, תאמין לו. צריך להאמין לו. מה, אם הוא רמאי, למה הוא רמאי בשביל אחרים? כי אם הוא אין אדם חוטא ולא לא. יפה? אבל אי הוא דין נפשי. אדם שאומר, שדה זו של אביך הייתה. הוא רוצה להעיד על עצמו. לקחתי ממנו, אז בעצם הנאמנות של הפה שעשה עוזרת לו לעצמו. הם אומרים שלא. אז הייתי אומר, תקשיב, הפה שעשה לא עוזר לך. לא עוזר כלפי אחרים. יפה. זאת אומרת, הגמרא רביעי, השמועיל ענן את הארצים, הייתי אומר, השתי המקרים האלה, הייתי אומר, משום דממונא, אבל אשתי איש, כהנה. נשואה הייתי וגרושן. די איסורה, אימא לא? הייתי אומר, תקשיב, יש לנו בהלכות נחלות, אני אתן לכם דוגמה לזה. איפה רואים שאדם נאמן להוציא ממון, ולא נאמן לאיסור אשת איש. יש על כלל, אדם שטבע בימיים שאין להם סוף. כן. ויצא כל שמת. אז מה הדין? האישה לא מותרת. לא. גם שהיא די כאומין סבא, לא. צריך שיהיה לפחות עד אחד. היא לא נאמנת. אבל בהלכות נחלות כתוב, רשב"י ד' בחושן משפט,
שהיורשים שלו יורדים לנכסיו. כן. לנכסיו. הוא נפל לבן הטבע, לא משנה, בסוף. הספינה טבע, יש עדים שהוא היה שם, אין עדים שהוא עומד. יש כל שמת. סתם עומד, תראה. אחד כזה, יורדים לנכסיו. אצלנו ממנים, ממנים שיטפל ברכושו. כן, ומחלקים את הרמון. לא אומרים, תראה, אולי הוא יבוא, יגיד, מה זה לא שרתם לי בית, איפה אני אגור? לא חוששים. רואים שבממון מקילים יותר מיש עד איש. קצת שני שם כתוב, גם הפוך, שאם יש עד אחד שאומר שהוא מת, אפילו עבד, אז את אשתו מסיעים. מתירים. אבל לא יורדים לממון. למה? תסתכלו שם, ברור? יש כאן עד אחד שהפוך שמסייע. לא, אין מישהו שמת, אין ספינה שמתבעה. סתם. אחד במדינת הלאה. בסתם. אז אם יש ספינה שטבעה, אנחנו אומרים שמחמירים בדיני אישות יותר מממון. נכון? דיני אישות אסורה, ממון מחלקים, מקילים. אבל אם יש עד אחד, בדיוק הפוך. מתירים אותה לאיסור ויתר. אבל לא בממון. כי שם יש סברה נוספת של דייקה ומין סבא. למה אין דייקה ומין סבא כשטבעה? כי היא לא דייקה, היא אומרת, מסתום ועומד. יש בזה שם בסמה, הוא מעריך בזה, אבל כל פנים רואים בטבע ספינתו בים שמחמירים יותר באיסור מממון. שמה שמחים שרבים מי יקרה ורבי רבי רבי באמת, כל גל וגל שבא, אני אמרתי לראש, בסדר. אז אומרת, הגמרא, אם הייתי אומר, אתה משתה אחרי שעשר ראשונים, הייתי אומר דווקא מזה, כאן לא, יש איזה ממון. שזה כתב ידינו והנושאים, ושדה זה של אביך הייתה לקחתיה, זה ממון. אבל באשת איש הייתי בגרושה, אני הייתי אומר שלא, וכמה שמה גם. נשבין, תורה, אני למעלי. זה בזה שמחמירים יותר. כן, אז הוא אומר את הגמרא, פה לא. פה הפה שעשר עוזר גם לזה וגם לזה. רק אם לא הייתי אומר את המקרה האחרון, הייתי אומר, לא, אנחנו נחמיר בזה. בסדר, אומר את הגמרא. נשבתי ותורה אני. למה לי? למה אני? זאת אומרת, מה הצורך בזה? הוא אמר את הממון, אמרת נשואה הייתי בגרושה, הקלת בזה! מה אתה צריך להגיד שמויה, שזה דין יותר קל? אומרת, הגמרא משום, לקבל למתנה, ואם היא שניסית, באו עדים, הרי זה לא תצא. זאת אומרת, במקרה האחרון, באמת, לגוף סברת הפה שהשר לא היינו צריכים. הפה שעשר, הפה שיתר, ודאי יש בזה. מה חידשנו בזה? מה שכתוב שם בסוף המשנה, שאם באו עדים, לאחר שניסית, לא תסר. ובזה ראינו דעות שאומרות שזה דווקא על זה. נכון? יש דין שאם אחת הייתה, לא ידוע כשבויה, כמו הבנות של שמואל, של מר שמואל, שהם באו לבית הדין ואמרו, אנחנו שבויות, אבל אנחנו תאורות, פשע עשר ופשע איתי. אם לאחר שהיא נישאת לכהן, באו עדים שהיא שבויה, לא שנטמעה. באו עדים שהיא שבויה, אז היא להיות אסורה. לא, לא תצא. אם הם באו לפני שהיא תראו על הנשא, תצא. אם באו לאחר שהיא תראו על הנשא, לא תצא. הדין הזה, כדי לשנות אותו, היינו צריכים להגיד את הדין האחרון של פשע עשר ופשע איתי. לכן הזכרנו את הדבר הזה, אבל לגוף, עניין הפה שעזר הרבה שהדיר, לא היינו צריכים. זה מספיק גם מכם הראשונים. אבל אם דיבו לי בתור אני רמדים, שמתכוון אני מבין מי שמיסד. עומד לגמרא, הליכה. רגע, מה לא זה הרבה להספה? שם זה כבר אני רמדים, מי שמיסד בו הייתי לא תמיסד. בשביל זה, עכשיו, אני אקדים כדי שנבין שורה הבאה בגמרא. רבי שלמה, אתמול למדנו שהדין הזה, אם מי שניסד לא תצא, האם זה הולך רק על נשבתי וטהורני? שאז אם באו עדים לאחר שתראו על הנשא לא תצא? או לא? זה הולך גם על המקרה של אשת איש הייתי וגרושה אני, שגם בזה אם נישאת לא תצא. זה אמרנו שיש שאלה דיון הזה. זה מחלוקת. זה לא עושים. מחלוקת. עכשיו אומרת הגמרא, כל מה שאתה אומר שאמרת נשבתי וטהורני, זה בשביל, אם מי שבאו עדים לא תצא, זה רק למאן דאמר שמה שכתוב, ואם מי שבאו עדים הרי זה לא תצא, זה הולך על נשבתי.
אבל למנת אמר שזה הולך על אשת איש הייתי וגרושה אני. זה הרישה. כן, שזה הרישה. שגם בזה אני אומר, ואם משבאו עדים לא תצא. אז שוב חוזרת השאלה, אז למה כתוב, נשבתי וטהורה אני? בשביל הסיפה? לא, הסיפה הוא לא הולך על זה בכלל. זה מה שואלתי בו, הניחה למנדמת מילה הסיפה? וזה הולך, נשבתי וטהורה אני, ואם מי שנשאת באו עדים, לא תצא. אלא למנדמת מילה הרישה. שהייתי נשואה בגרושה אני. מהי איקה למימר, אז שוב חוזרת השאלה. למה צריך את זה פעמיים, כי בכל זה שאלה תגמר. למה צריך להגיד נשבתי וטהורה אני? זה השאלה. למה צריך את זה בגלל שהרי כבר אתה שיפור של רפי שעשה רפי שיטיר אז הוא יודע מה הרגש שתי שהייתי בגרושה אני שווה שעשה רפי שיטיר כל נכון אותי מה אני שבאתי בתורה לי שיש שווה שעשה רפי שיטיר מה תגיד גם הסיפה? הסיפה לא הולך על זה לך אני אמר זה שאלת אמר אומרת הגמרא אז צריך לאמר לפי אותו שלמה תחזור לך על השאלה אבל לא תגיד רבי שלמה אני אחזור על השאלה מה הבנת? רבי שלמה הוא זך זך הסף. לא, לא, אין מה אומרת הגמרא, משום דקבאי למיתני שתי נשים שנשבו. זאת אומרת, הדין הבא, שתי נשים שנשבו. זה המשנה שראינו בראש העמוד הקודם. שתי נשים שנשבו. וזאת אומרת, אני תאורה וחברתי תאורה, אני תאורה וחברתי תאורה, אני תאורה ואי תאורה, אני תאורה ואי תאורה, כן, ארבע מקרים. בסדר? כל אחד עושה את זה. אז המקרים האלה מדברים, יש בהם חידושי דין חדשים, כמו שראינו אתמול. אבל הם מדברים בשבויה. אז כל מה שדיברנו, הפה של עשר הפה של דין בשבויה, זה כהקדמה לנושא של שבויה. ששבויה יש בדין, של הפה שעשר הפה שהתיר אמרנו את זה דרך אגב, כדי ללמוד את הדין שראינו אתמול במשנה, שתי נשים שנשבו, זאת אומרת נשבתי וטהורני, וזאת אומרת נשבתי וטהורני, אינן נאמנות, ובזמן שהן מעידות לאזור אינן נאמנות, בסדר, משום דקבאי למית משתי נשים שנשבו. שואלה בגמרא, ושתי נשים שנשבו, למה לי? בעצמו, אותה שאלה. מה התחדש שם? מה השבת? לכאורה, מה התחדש שם? גם כביכול הפה שעשר והפה שהתיר. כן, המשנה שאומרת שאין דין הפה שעשר והפה שהתיר כשיש שתי עדים שנשבו. זה מה שהתחדש שם. יש שם גם דין של שם יענף שם, אבל מה בשביל זה? באמת הגמרא, התשובה, מהו דתימא ניחוש לגומלין כמה שמלה. זאת אומרת, הרי שם ראינו במשנה המשלמות, שתי נשים שנשבו. כל אחד מידע לשנייה נאמנות. ושם מתחדש, שלקה למחש לגומלין. אומרת הגמרא, וכן שני אנשים, למה לי? מה השאלה? למה צריך? מה תגיד, לקה למחש לגומלין? כבר ראינו במשנה הקודמת. יפה. מה היה שני אנשים? שני אנשים במשנה שלנו. משנה שלנו, שהם אומרים כל אחד אני כהן וחברי כהן, הם נאמנים. אומרת הגמרא, וכן שני אנשים, למה לי? אומרת הגמרא, משום דקבאי לביצני. לוקתא דרבי יהודה ורבנן, שבאמת שם יש מי שפוסל, יש מי שפוסל, שעד אחד לא מספיק דיני כהן בזמן הזה. תגיד, אגב, דיני כהן בזמן הזה זה מחלוקת באחרונים, בשיטות, יש אומרים, זה מחלוקת שולחן אורך רמה. האם מישהו לא כהן ונושא כפיו עובר איסור? לא כהן ונושא כפיו. מפקמינה, האם מעלים לכהונה היום על פי יד אחד? טוב, שמישהו מעיד עליו שמכיר אותו ככהן. כן. אבל סתם אומר, אני כהן, אני נגיד אותה עליהם, לא? זה השאלה. אם אחד יש חזקת אבות, אבותיו עלו לכהונה, אנחנו לא שואלים שם. אבל אחד הגיע, מדינת הים, לא יודעים מי הוא, מה הוא. אומר, אני כהן, מעלים אותו? לא. למה עליו למדנו שיש כלל דבר שהעם אמור להתגלות? זה לא מלתא דעביד על הגלויה, אבל זה לא מלתא דעביד על הגלויה. זה דבר שהוא לא מעביד על הגלויה. אתה שומע? כן. תראה, יש פה בגימן העזר סימן גימן, מדבר בזה, אומר, שום מרן. מי שבא בזמן הזה ואמר כהן אני, אין נאמן. כן מעלים אותו לכהונה על פי עצמו. ולא יקרא בתורה ראשון, ולא יישא את כפיו.
צריך לראות איך עושים היום. אז מה הולך להביא? להביא את תעודת זיהוי שאיתו לבית כנסת. אם הוא גר בחו"ל, יש לו תעודות שהאבות שלו היו כהנים, יביא צילום של הקבורה, של הסבא וסב סבא, נראה. אבל הוא אומר, אני כהן על פי עצמו בלי שום אסמכתא, זה בעיה. אומר הרמ"א, ויש אומרים דנאמן לגרות בתורה הראשון ולשאת את כפיו בזמן הזה. שאין לנו תרומה דאורייתא. אין לנו. בין היתר, מביאים פה אחרונים שמה הוויכוח. האם יש איסור לשאת כפיו? יש אומרים שהרמ"א נקט שיש, אין בעיה לעלות לכהונה, כי מה, מה חשש? יעלה ראשון? בסדר, מה קרה? עלה לפני ישראל. הוא גם ישראל, נגידו ישראל, מה קרה? יש לפעמים שאין בלענים הוא לשאול. כן, אז מה קרה? לישא כפיו? מה קרה? הוא עושה כפיו, הוא מברך את עם ישראל. אז יש מי שאומר שאין בזה איסור. זה לא אכפת לנו למקרא בתורה הראשון. אבל... מה נעשה עם נשיאת כפיים? הברכות. מה עם הברכה? אז חוץ מהברכות. חוץ מהברכות, בני ישראל אמר להם, זה דאורייתא. יפה. חוץ מהברכות, האסמה מביא, החם מביא, דאיקא איסור עשה, יש איסור עשה לעלות. לא מצד הברכה. שיש, כביכול התורה מצווה רק את הכהנים. ומי שהוא לא כהן ועולה, עובר איסור תורה. לא, איסור עשה במצוות... במציאת כפיים. במציאת כפיים. עוד ברכות, אבל אם אתם, אתם ולא אחרים. כנראה כל דברו אתם ולא אחרים, לא מבין את הקרה הזאת. בסדר. נמשיך הלאה. כל פנים, אומרת הגמרא הקדושה. תנור הרנן. עכשיו אנחנו, אתם זוכרים, רק נחזור, נשנה מה שראינו מקודם במשנה, שארבע שמות הוזכרו במשנה לגבי עד אחד בכהונה. דעה ראשונה אמרה, מעלים בעד אחד. רבי יהודה אמר, לא מעלים. רבי אלעזר אומר, תלוי אם יש עוררים, לא עוררים. רבן גמליאל אומר. איזה רבן, מי זה היה רבן גמליאל? זה היה רבן שמעון בן גמליאל. רבן שמעון גמליאל. שהוא אומר, כמו תנקם. מעלים לכהונה על פי עד אחד. מה השונה? רבי שמעון אומר, רבי שמעון בן הסגן. יפה. אז לא מבואר בדיוק מה הוויכוח. מה אמור הוסיף? מה בא להוסיף? אומרת הגמרא, עכשיו אנחנו נראה מחלוקת חכמים ורבי יהודה. תנור הבנה. תנור הבנה. אין פה. תנור הבנה. אני כהן וחברי כהן נאמן להאכילו בתרומה. זאת אומרת... חברו. כן. זאת אומרת, אנחנו כרגע מדברים לא לגבי נשיאת כפיים, אנחנו הולכים על המקרה הכי חמור, תרומה. תרומה דאורייתא. תרומה לאיסור. אז אני כהן וחברי כהן נאמן לאכילו בתרומה. ואינו נאמן לעשיו אישה ליוחסין, בגלל שליוחסין זה לא בעיה שלו ספציפית. זה בעיה לעתיד. אנחנו רוצים לשמור על ייחוס טוב, שלא יהיה פה בעיות בייחוס, זה כבר משתבש עם הזמן. מחלל את הכל. נאמן להאכילו בתרומה, ואינו נאמן להשיאו אישה. עד שיהיו. עד שיהיו שלושה, כלומר שלושה אנשים, ששניים מתוכם מעידים זה על זה. שניים מעידים, אז זה על תרומה. שניים מתוכם מעידים על זה, לא זה על זה. שניים מעידים על זה, ושניים מעידים על זה. אז על כל אחד מהם מעידים שניים. כן. חוץ על הקם היוצא שער עצמו ודאי לא נאמן. בוא נאמר, מסתכל לשמות ריבון ושמעון ביהודה. אז הרי הוא מעין, הוא מעיד פעמיים. מעיד על מה, מעיד על כהונה, מעיד על... זאת אומרת, הם מגיעים שלושה אנשים. אז תמיד יש לנו שניים. מגיעים שלושה אנשים. כן. הראשון אומר, אני כהן, חברי כהן, וחברי השני כהן. השני אומר, אני כהן, והוא כהן, והוא כהן. השלישי אומר, אני כהן, והוא כהן, והוא כהן. יוצא שיש פה שלושה, ומעידים שניים על כל אחד. בסדר? יפה, רבי יהודה אומר, אף אינו נאמן לאכילו בתרומה. כמובן, כשיש שני אנשים מעידים, וכל אחד אומר, אני כהן, וחברי כהן, אף אינו נאמן, והמשנה שלנו,
כי יש עד אחד על כל אחד. כן? יש פה רק שני אנשים. קיצור, לא נסבך. מה רבי יהודה אומר? אני וחבר, אני מאחל אותו כאן. אני קורא לחברי כהן, אני קורא לחברי כהן. אומר רבי יהודה... אני מדבר על אחד ואחד. על הרישה הוא מדבר? מדבר על הרישה. שבאים שניים. כן. מדבר על הרישה והוא אומר, מה שתנא כמה אמר שנאמן להכילו את תרומה ולא נאמן לעשיו אישה, אני אומר, לא נאמן לא לעשיו אישה וגם לא להכילו את תרומה. עד שיהיו שלושה, שיהיו שניים לכל אחד. זה אומר, רבי יהודה אומר, אף אינו נאמן להכילו את תרומה, עד שיהיו שלושה, שניים עדים על זה, ושניים עדים על זה, יפה. זאת אומרת, צריך שתי עדים, על פי שתי עדים יקום דבר. אומרת הגמרא, הגמרא עכשיו מבינה שמה הטעם שרבי יהודה לא מאמין, כי יש גומלין, לא בגלל שיש לו בעיה עם עד אחד. אומרת הגמרא לממרא דרבי יהודה חייש לו גומלין, ורבנן לא חייש לו גומלין. הגמרא כאילו מבינה שכל טעם רבי יהודה זה רק בגלל גומלין. זה חושב, אחד מסתדר עם השני. לא בגלל שזה רק עד אחד. הם חוששים בגומלין, יש חששים כל בשתיים, יש שלושה שבאים, שחששו בגומלין. לכן רבי יהודה אומר צריך שלושה, רבי יוסף. סתם, אני נסה לא... רבי יהודה אומר צריך שלושה, שיש שלושה. שאלה, אם אתה חושב שאת גומלין, אז לא עושה שלושה. לא, לא. בשני עדים, התורה הכשירה. זה לא עניין שלך. בעד אחד שהתורה לא הכשירה, אז אנחנו הכשרנו, אנחנו פשוטים לגומלין. אומרת הגמרא, לממרא דרבי יהודה חייש לגומלין, רבנן לא חייש לגומלין. והאם חשבין על... זאת אומרת, הגמרא מבינה שכל מה שחכמים הכשירו זה בגלל שהם לא חייש לגומלין ויש פה עד אחד. רבי יהודה גם יודע שעד אחד זה טוב, רק הוא חייש לגומלין. ואת הגמרא והאיפכא שמעינא להו דתנן, כתוב במשנה בדמאי. החמרים זה סוחרים שהם מביאים תבואה ממקום למקום. על החמור. הם אומרים, כמו היום סוחרים, לוקחים ממקום אחד שזה בזול, הולכים למקום אחר שזה בזול. חדש. חמרים שנכנסו לעיר. נכנסו למכור סחורה. כן. עכשיו, אנחנו לא יודעים איזה מאוסר או לא. כן. הביאו את זה מאיזה מדינת הים, איזה קהילה יהודית, הם אומרים, תקשיבו, הכל מאוסר. ואמר אחד מהם, שלי חדש. אבל זה, שלי עדיין לא... אני עוד לא מעיסרתי, אתם צריכים לעשר. זה לא, לא כל כך טוב. לא, הוא אומר חדש, לא מבחינת איסור חדש. אלא, שלי לא סחורה טובה. הוא אומר, שלי, הסחורה שלי, לא, מה עושה? לא, שלי חדש פה, הכוונה, זה לא סחורה טובה. זה לא, אני אומר לכם, אני... אני, יש לי סוג בית, והוא יש לו... חברי ישן, הכוונה, זה התייבש טוב, זה מצב טוב, זה ראוי לאכילה. נכון. והוא אומר, שלי אינו מתוקן. הכוונה, לא הופרש מהזו. בקיצור, הוא אומר, שלי על הפנים, גם חדש, גם לא מוסר, ושל חברי מתוקן. אומרת שם המשנה אינו נעימה... קח את הנקמה, זה חכמים. למה? הוא עם הארץ, הוא לא נאמן על המעשרות. כן. ואף על פי שמעיד על שלו שאינו מאוסר, אז אולי תגיד, הנה, תראו, אדם אמין. זאת אומרת, הבסיס שהוא לא נאמן זה בגלל שהוא עם הארץ. שם הארץ. אבל תגיד, הנה, אני רואה שהוא אמין. אם הוא לא נאמן, אז הוא יגיד גם על שלו. אבל רוצים להוכיח... הוא אומר על שלו שלי על הפנים. אבל אני רוצה להוכיח שיש גומלין... רבי יהודה אומר נאמן. כן, רואים שתנא קמא לכאורה חושש לגומלין. אבל לא משום שהוא אמר אצלו יכול להעיד על כלום. לא, לא, אנחנו רצינו להגיד... הוא אומר, תראו, אני אצל הספורה שלי גימל, או א', אז הוא יבוא ומתחיל בגם על הלכתורה הלו. כן, לא, אבל יש פה איזה עניין של גומלין, נגיד לך למה. איפה יהיה גומלין? כי בעצם, לפי תנא קמא, אם הוא אדם שהוא אומנם הוא עם הארץ, אבל בדקתי אותו באמת, כשהסחורה עקבתי אחריו, כשהסחורה שלו לא מאוסרת, הוא אמר לא מאוסרת, כשהסחורה שלו מאוסרת, הוא אמר לא מאוסרת. הוא תמיד אמר אמת, לא אכפת לי שהוא עם הארץ. עכשיו, גם כשהוא הפסיד בהמון, אם זה לא היה מאוסר, הוא היה אומר לא מאוסר. עכשיו, הייתי מאמין לו. עכשיו, האדם הזה שעומד לפנינו, לכאורה, מה זה אומר הוא עם הארץ? על שלו! על שאלה, הוא אומר לא מוסר. תראה, הוא מוכן להפסיד כסף בשביל זה. מה אתה חושב שהוא שקרן? את הסחורה שלו, הוא אומר אל תקנו. זה לא מוסר. אנחנו אומרים לו, תקשיב, אני לא מאמין לך, אתה יודע למה? כי אתה אמרת לו, אני אגיד על שלי. מקורת שלך, נגיע לכפר הבא, אתה תגיד על שלך, אני כמו קורת שלי ונעשה זה.
אז חכמים אמרו, זה חשש. אם לא היה גומלין, היינו אומרים, תראה, הוא אומר על שלו שזה לא טוב. חכמים אומרים, יש פה גומלין. רבי יהודה אומר, לא חששים. למה? הוא מדבר של חברו, שהוא מאוסר, והוא אומר על שלו שזה לא מאוסר, לא חשש על הגומלין. יפה? המדור רואים שחכמים, הם שאומרים ההפך. יפה, רבי יהודה אומר, נאמן, רואים שלא חשינה לגומרין, אז בדיוק ההפך מה שראינו. באמת, מה אמר, מה אמר, מה אמר, מה אמר, מוחלפת השיטה. הכוונה במשנה בדמי, תהפוך. שמה? שמה? ששם תגיד שרבי יהודה אומר, לא נאמן. לא נאמן. אנחנו יכולים להגיד, לא נאמן. יפה. ואז בעצם, זה לא יום סידר של יפה רבי יהודה חיישינה לגומלין, ויפה את הלכה. ולכן פה זו הסיבה גם פה. יפה, אמר הבעיה, הבעיה אמר, לא, עולה, לא תהפוך. אל תהפוך. ומה תגיד? אז מאי, הקלו, רוב עמי הארץ 120. זאת אומרת, רבי יהודה, הוא אומר, תקשיב, אני חושש לגומלין. פה, אצלנו. אצלנו, יש חשש שאכילה בתרומה, זה בדבר חמור, אני לא מתעסק. אבל כיוון שרוב עמי הארץ 120, אז בדמי הקלו. זאת אומרת, אני חושש לגומלין, ושם אני לא חושש כי זה דבר קל. יפה. אומרת הגמרא, אמר רבא, בסדר, לפי התירוץ של בדמי הקלו, אז לא כשר רבי יהודה, רבי יהודה. אבל מה אתה עושה תנא קמא על תנא קמא? אמר רבא מדרבי יהודה עד רבי יהודה קשיא. וזה אתה תירצת. מדרבנן עד רבנן לא קשיא, הרי גם זה קשה. שמה? שאצלנו חכמים אומרים לא חוששים לגומלין, לכן נאמן. כל אחד אומר שחברי כהן הוא נאמן. ושם רואים שחיישינן לגומלין. שהם לא נאמנים להגיד שלי לא מאוסר ושל חברים מאוסר. זה קשה, הרבנן, הרבנן. אז כן, אז עדיין נשאר קשה. מה אתה אומר לא קשה? זה גם קשה. אלא, אתה אומר, זה רבי יהודה, זה רבי יהודה לא קשה, כדי שאני נעמד מה הקלו. כאילו רב רק מוסיף על התירוץ. כן. וזה רבנן, זה רבנן לא קשה, כדי אמר רבי חמה ברובה, בשקלה וממלותו בידו. הרי נמי, בשקלו ובמותו בידו, מה העניין? תכף נראה איפה הוא אמר את זה בלי נדר ביסוד. אבל פה, העניין הוא כזה, חמר המביא תבואה למכור. רגיל יישא בידו כלי היכר של מכירה. כן? כגון, כלי שמוחקים בו את התבואה, שבכלי עמידה שלא תהיה קדושה, ואילו אדם המביא תבואה להצניעה, אינו נושא בידו כלי אומנות של מכר. זאת אומרת, יש כלי אומנות של מכר. כמו היום, יש לו מכשיר סליקה לאשראי. יפה. והמשנה שמדברת בחמר, המזלזל לתבואת עצמו ומשבח את תבואת חברו, מדבר באופן שהחמר הוא מחזיר בכלי, מחזיק בכלי אומנות של מוכר, שמכך מוכח שיביא את תבואתו בשביל המוכרה. ולכן סוברים חכמים שאין להאמין. למה? שהם גומלים, ושאני אעיד אליו בקרחת לפניהם. זאת אומרת, אם אתה חושב שהתבואה שלך לא מאוסרת ולא רואה לבחירה, אז מה אתה מחזיק פה את הכלים שלו? הוא הולך לכפר הסינים, הוא יעיד עליו. אז כנראה אתה תחמן, אתה מחכה לעשות עלינו סיבוב. אתה אומר, כלי העולם חכמים אומרים, לא חשינן לגומלים. אבל פה, תפסנו, מה אתה חושב אנחנו תמימים? אתה מחזיק פה את הזה? הרב היום מכירים שהתחול להתרים יהודים בארץ לארץ ואתה תקופה של הרב גרם גורם. כן. זה עשיר, לא עם. ולא, מה דעתך על הרב גורם? שני רבנים. ולא, איך, בארץ. אתה לא יודע אותו, מה הוא יצא מול עצמו. אני הוא יגיד לך, בואי, כמה שאתה רוצה. אחר כך את חלי. ככה זה היה. ולא, מה ככה, הרב? אתה מקבל. אלגומלים, אז אלגומלים, זה בראש אמי. אומרת הגמרא, עכשיו הגמרא רוצה בדיוק כמו שדיברנו שנשלים, אז איך? מה המקור של ראינו שכלי אומנותו בידו במקור שלו? אומרת הגמרא, ואיך היית מה? איך רצינו אותה רעיון הזה? אומרת הגמרא, אהד את נעדי משנה מסכת טהרות.
בדינת ומוות הקדר, שהוא נושא קדרות של חרס. והוא חבר, הוא חבר הכוונה חכם. ששומר על הקדושה. יפה. הקדר שהניח קדרותיו. ירד לשתות. בלי שמירה. אולי מישהו בא, נגע בזה. כן. וירד לשתות, כן, מים מן האור יש בעצם. בינתיים מסרותות בני הסגן. פנימיות, הכוונה שהן לא סמוכות לעוברים ושבים. טהורות. והחיצונות, טמאות. אולי היה איזה מישהו עבר שהוא טמא ונגע בזה. נגע. והתניא, שהקשו בברייתא, אלו ואלו טמאות. את הגמרא אמר רב חמא ברור כבר בשקלי אומנותו בידו, הכוונה כלי אומנותו של מוכר גדרות הם בידו של נושא הגדרות בכדי שיקימו הרועים שבכוונתו למוכרן. ונשייד הכל ממשמשת בהם. זאת אומרת, ברגע שהקדר הזה רואים גדרות בדרך וגם רואים בצד כלי אומנות של מכירה. אז אומרים, טוב, הוא ירד כנראה, אבל עד שהוא יבוא, בוא נבדוק. יפה, אז רואים שכשיש כלי אומנות, זה גורם לאנשים להתנהג אחר. אז זה המקום שאמרנו, כלי אומנותו. יפה. אומרת הגמרא, עוד היה קשה, והתניא, זה עוד עניין. הפוכה. והתניא, אלו ואלו טהורות. זאת אומרת, אתה אומר פנימיות טהורות, חיצוניות טמאות. אחרי זה הקשית על שתיהן טמאות, אמרנו כלי אומנותו בידו. עכשיו מצאנו ברייתא ששתיהן טהורות, הכל טוב. אמר רבי חמא בר עוקבא, בשאין כלי אומנותו בידו. זאת אומרת, אם זה סתם מונח, ואין שם סימן שהוא הולך למכור את זה, אף אחד לא ידע. למה שמישהו ידע? אדם עובר בדרך רואה כלים נוגע, גם הוא טמא, מה זה קשה? כן, באיזה מצב יש מה שאמרנו כרגע? שואלת הגמרא, ואין עד אצלה על הפנימיות טהורות והחיצונות טמאות. איך היא משכחת לה? איך היא משכחת לה? ואת הגמרא, דסמיכה לרשות הרבים, ומשום חיפופי רשות הרבים. זאת אומרת, הכלים האלה לא מונחים סתם בדרך, בצד הדרך. זה מקום שסמוך למהלך רשות הרבים. אנשים מתחככים בזה. לא, רשות, סליחה. שום חיפופי רשות הרבים, אבנים גדולות ויתדות. שיהיה סמנים כדי שלא יגעו בזה, להפך. זה אדם מגיע מצידי רשות הרבים. אז זה לא יתקרב. כדי להרחיק את העגלות. שלא יגעו על הגדר. ולהתחכך בכותלי הבתים ובדקה. וכיוון שהם מצרות את הדרך, ובנוסף להם גם הגדרון. בקיצור, זה מקום... לא, הפוך בדיוק מה שהוא קורא. כן, שהמקום צר. הרעיון שלך, קראתי עד הסוף, כן. קראתי את החלב לבד. זאת אומרת, רוצים, העירייה דואגת שהגלות לא יקבלו מקום. לא יקבלו אותה, כן. אז העירייה שמה כאלה עמודים כאלה. בולטים, בולטים. אז העמודים האלה הם עושים טוב, אבל תכל'ס זה גורם שמי שעובר שם אין לו מקום. ואז הוא נכנס. עכשיו בא אחד, כמו במעבר פה בהמשך, איפה שיש את העמודים. איך בא אחד עומד בצד השני, בצד הפתוח. אתה לא יכול לזה לנסוע. אז הוא מוגע בו, נהיה בו. אז ככה הוא שם את הגדרות. אז זהו, החיצונות מאוד. אומרת הגמרא הקדושה. ואת הגמרא, קיצור, כל מה שדיברנו עכשיו, קודם יותר נכון, זה בהנחה שכל הטעם שרבי יהודה אסר זה בגלל גומלין. אז שאלנו, רבי יהודה לא חושש לגומלין, אז אמרנו היפוך. או שיש לו איזה סיבה לחלק. זאת אומרת, הגמרא לא, אבל בכלל לא מוכרח שמה שרבי יהודה אמר, שהם לא נאמנים לאחד, להעיד אחד על השני, זה בגלל זאתי. לא אתה, לא אתה. והיא ביתם רבי יהודה ורבנן, ומעלים מתרומה ליחסים כמפנים. מה, מה חוקים שמה? האם מעלים מתרומה ליחסים? זאת אומרת ככה. הרי אנחנו יודעים שמוסכם מלא בדקו לאלמה, שליוחסים צריך שני עדים. אלא מה? יבוא אחד יגיד, אני ראוי, אני יש לי חוץ, אני כהן. אני אוכל תרומה. אני אוכל, מה זה יוחסין? יוחסין זה לא סתם שיגידו, אתה כהן. הרי הדבר הכי חמור בכהן זה אכילת התרומה. מה זה יוחסין? איך זה בא לידי ביטוי? יוחסין הכוונה שהוא יכול לשמש אחרי זה על גבי המזבח. הוא לא, הוא כהן מיוחס. ובודקים אותו בסנהדרין. יפה, עכשיו, מה קורה? יוחסין זה גם נפקמינה ממונית. אתם יודעים איפה? בדיוק, בדיוק, קצות.
לגבי פדיון הבן. פדיון הבן, אם הוא כסף. אם אתה לא כהן, אני אשלם לו כסף, מה קרה? אז בקיצור, יוחסין זה דבר יותר חמור. אז מילא, בזה כולם יודעים שצריך שתי עדים. אלא בה, רבי יהודה אומר, לא מעלים את תרומה ליוחסין. סליחה, רבי יהודה אומר, מעלים את תרומה ליוחסין. אז אם אני אכשיר עד אחד בתרומה, יגידו שהוא גם קשר ליוחסין. יוצא שעל פי עד אחד התרתי ליוחסין, כי מעלים את תרומה ליוחסין. לכן אומר, לא טוב, לא בגלל גומלין, בגלל שזה עד אחד. אבל תנא קמא סובר, לא מעלים תרומה ליוחסין. בן אדם אוכל תרומה, יבוא למזבח, יגידו לו, לך הביתה, תביא שתי עדים. תביא משהו, תביא זה. ואם לא, נחכה לאליהו, הוא יסדר פה את סדר הייחוס. בסדר? אבל שאריתה מבעו להסיעו. אז למה עובדת? מה צריך אותה מסוכר? בטרי היום לא אוכל את זה. עובד? מה בטרי יש? יש חצי? רבע? חצי. מצוין, בוא נמשיך. תגיד לי מתי אתה רוצה, אני מבחינתי להמשיך עוד שעה. מה הראשי אמר? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא. אתה נותן אותו מהר, אתה מביאו להסיעו אישה. הכוונה שלא צריך עדים. זה יוחסין. לא צריך עדים. אה? שלא צריך להכשיר לה. להסיעו אישה זה יוחסין. כואני, כואני. צריך עדים. נו. צריך עדים, זה נקרא יוחסין. בסדר? של האישה. זה חלק שכח בת ישראל, כהן. אדם, הוא אומר, אני כהן, הוא לא בכלל פסול לרוב הקהל. כדי להכשיר אדם ביוחסין שיש בו חשש, נגיד, הוא שטוקי. הוא מביא עכשיו, אתם אומרים, אני שטוקי? אני מביא עד אחד שאני אדם מיוחס. מה, אני אסופי, מצאו אותי ברחוב? אני, יש לי סימן, שבעיר שזה, בא אליי אחד, אמר לי, תקשיב, בדיוק ככה כאלה סימנים היה לך, ואני מעיד עליך שאתה כהן, לא רק שאתה לא ספק ממזר, אתה כהן, רק עד אחד. עד אחד לא יכול להשיא אותו אישה. והוא פסול לספק ממזר. בסדר? אז ליוחסין... אז אם, אז נתן הקמה אומר לתרומה תיתן. אבל ליוחסין. לא יכול, צריך שתי עדים. יעלו מתרומה ליוחסין? לא יעלו. רבי יהודה אומר, כן יעלו. ולכן, גם בתרומה צריך שתי עדים. בסדר? ואת הגמרא בעזרת השם... הבעיה נראה. שנייה אחת איפה? ניפדתי פה. יפה. ואת הגמרא היא באה נראה. זה כמו נושא חדש. הנושא של מעלים מתרומה ליוחסין. כן. יש בזה, יש סוגיה, מביא את זה הקצות, מה הדין להעלות משטרות ליוחסין? מה הכוונה? אני נתתי לך הלוואה. כתוב בהלוואה, רבי שלמה, צדיק וחסיד, קיבל שתי שקל הלוואה משלמה הנוכחי. יפה? וכתוב, רבי שלמה, הכהן. עכשיו הוא יבוא עם השטר הזה, יגיד, תקשיב, חתומים פה שתי עדים על השטר. לא. כתוב פה שאני כהן, בסדר? יפה, אז כתוב שבזמן הזה מעלים משטרות ליוחסין. בסדר? ואם אתם זוכרים, למדנו מפיהם ולא מפי כתבה. פיהם ולא מפי כתבה. לדעת הרמב״ם זה דין דאורייתא. אז איך מעלים משטרות ליוחסין? הרי כתוב פה, מכוח הכתב אתה יכול להעלות אותו ליוחסין? איך? הם פיהם ולא מפי כתבם, זה לא נקרא עדות. צבי את העדים, יעידו שהוא כהן. כל שטר, אתה יכול להגיד תביא את העדים, איך אתה סומך על השטר? אז בשטר ממון, או כותב הרמב״ם, כל מה שמוציאים ממון מפיהם ולא מפי כתבם, הגם שזה מפיהם ולא מפי כתבם, וזה מפי כתבם, אז איך אתה מוציא ממון? הוא אומר, שאלות ינוד בפני אלוהים, זה תקנת חכמים. אבל בדין תורה, אתה לא סומך על עדות מתוך הכתב. איך סובר הרמב״ם? אז שואל, הקצות, אז איך מעלים משטרות ליוחסין? הרי זה אומר הקצועות שלפי הרמב״ם זה רק דרבנן, רק ליחסין בזמן הזה שזה דרבנן, כי, אין, כי התרומה שלנו היא רק דרבנן. אבל לפי רבנו תם שמפיהם ולא מפי כתבם זה רק אצל אילם, אם אתם זוכרים למדנו את זה
רק אחד שלא יכול לדבר, מי שיכול לדבר יכול להעיד מתוך הכלל, מדין תורה, ומובן, למה מעלים משטרות לא יכולים לספר? זה קצת החושן שואלים את זה במבחני דיינות. רבין אדם. קצת את זה. כן. אומרת הגמרא, היבה ילהו, מהו להעלות משטרות ליוחסין? הנה זה מה שדיבר. אומרת הגמרא, איך ידע? הנה מה דכתיב בו, אני פלוני כהן חתמתי עד. בסדר? זאת אומרת, הכהן הוא חתום על משטר כהן. שראינו שהוא כהן. יפה. מה? הוא אומר על עצמו, תודה רבה, תגיד על מחר. אלא נצריך, נצריך, נכתיב באני פלוני כהן, לביתי מנה מפלוני וחתי מסעדה. מה השאלה אם מעלים משטרות ליוחסין או לא? השאלה היא, עם מי המנה? מה, המנה שבשטר כמסעדה? יודעים מה, כולה מילתה כמסעדה? עברו דבר, חסדה. אחד אמר מעלין, אחד אמר לא מעלין, אחד אמר מעלין, ואחד אמר לא מעלין. בסדר? שיכול להגיד, זה שמעלין אומרים מעידים גם על כתב ידם ולא רק על המנה. יפה. ושאומר לא מעלין, אומר בסך הכל, הם מעידו על מה? זאת אומרת, כשהילדים חתמו, על מה הם העידו? ודאי הם העידו על הכסף. על ההסברה ולא על הסברה. הם העידו גם על כל מה שכתוב מסביב, מה שהוא כהן. אז זה מחלוקת. אחד אמר, אז הקצות שאל, מכוח מנדה אמר מעלין. איך אתה אומר מעלין? לפי הרמב״ם. בסדר, כמו שדיברנו. אומרת הגמרא, היבה ילהו. מהו להעלות מנשיאות כפיים ביוחסין? זאת אומרת... אתה רואה בן אדם שהוא רואה כפיים? שומע רבי יוסי, עכשיו השאלה החדשה, באו להעלות מנשיאות כפיים ביוחסין. אדם עושה כפיו 40 שנה. יש שאלה שראיתי אצל אור חמי, הביא לי אותו בפסק דין, שאתה רואה שיש בה הרבה בלבול. אתה רואה, היה משפחה שאחים. כן. ונולד בנים לכל אחד מהאחים, ונולד נכדים, והיה בזה נפקמינה, אני לא זוכר מה נפקמינה, ואתה רואה שסבא א', נפטר, והוא היה כהן. והסבא השני, כתוב על הקבר ישראל, אחים! והבנים של כל אחד מהם, חלק שומרים כהונה, חלק אומרים אנחנו כהנים, חלק לא, הרבה פעמים יכול ליצור בלאגן. זאת אומרת, חלק נושאים כפיהם, החלק השני של המשפחה, לכאורה יש הוכחות שהם לא כהנים. יש רבי גאון, שמובא בחלק מתשובות האחרונים, הרב"ד מציין אותו ביחד הדעת, שהוא אומר דבר מפחיד. הוא אומר שהוא היה עולה לרגל בשלוש רגלים, היה עולה הרבה גאון מבבל, עלה לרגל, והיה מגיע עם הרבה יהודים, והוא אומר שהיה לו איזה, לא זוכר איך הוא הבחין בזה, שרוב הכהנים שהיו שם הם בכלל לא היו כהנים. בכלל לא היו ישראלים רגילים. ועד כדי כך שיש מהרשד"ם... יש מהרשד"ם שאומר שכל כהנים שלנו זה רק כהני חזקה, אבל הם חזקה, לא חזקה גמורה, אלא כמו ספק. זאת אומרת שאם יש עכשיו כהן, הוא רוצה לשאת גרושה. ויש ספק בגירושים שלה, נגיד, אנחנו יכולים לפי המהרשד"ם להתיר. כי ספק ספקה. שמא היא גרושה, שמא היא לא גרושה. וגם אם היא גרושה, שמא הוא כהן, שמא הוא לא כהן. אתה אומר? על פי זה הרב עובדיה רוצה בכמה תשובות לחתור להתיר כל מיני מקרים מכוח מהרשד"ם הזה, שכהנים שלנו זה פתחי תשובה מבין. הם רק כהני חזקה וזה רק ספק. אבל עד היום אנחנו יש לנו מקרים כאלה. יש מקרים ולא מתירים, רק אם יש סליקות לספק. סיגרס אותה כל עוד הוא לא עולה לספרד ולא לתורה. אני זוכר בקריאת הרב. שאלנו, אמרנו את הבקשה, אני לא יודע אם זה ערב או מרדכי אליהו לא עושה לנו בשמיים. הציבור כתב לו, יש פה כזה מה אנחנו עושים. לא היה עולה, לא נושא כפיו ולא עולה לתורה ככהן. והיה בן שלא קורא לנו בתורה בבית כנסת. אז הרב אמר, טוב שיקרא בתורה אין בעיה.
אומרת, הגמרא היא בעיה לאום או להעלות מנשיאות כפיים ליחסים. זאת אומרת, אדם עושה כפיים, האם מכוח זה אנחנו יכולים... אני יודע שמחה לחתן אותו עם בת... אומרת, הגמרא, טיבה נאמן דאמר מעלים תרומה ליחסים, וטיבה נאמן דאמר אין מענה. זאת אומרת, השאלה הזאת יכולה להיות... לשני הצדדים. גם למאן דאמר מעלים לתרומה ליחסים, וגם למאן דאמר שלא מעלים. תסבירה גם. טיבה למאן דאמר מעלים. זאת אומרת, הגם שמעלים מתרומה ליחסים, זה לא ברור שמעלים מנשיאות כפיים ליחסים, למה? הנמילה תרומה, דאבון מדיין, מדיין השמיים. אז אם אדם אוכל תרומה, תעלה אותו ליחסים. אבל נשיאות כפיים זה איסור עשה, זה מה שהבאנו מהסמה בסימן ג' שזה איסור עשה שנאמר דבר אל אהרון ואל בניו לאמור כה תברכו בני ישראל ודורשים תברכו אתם ולא זרים כמו שאמר רבי שלמה אז הוא אומר איסור עשה לא עודין מה לא שנה מה זה משנה? שתהיה איסור תורה מה זה משנה? אומרת הגמרא ותיבה אלמן דאמר אין מעלים אם אל מעלים לכאורה קל וחומר, לא מעלים מתרומה ליוחסים. כן, מה הבעיה? אומרת הגמרא, הנמי לתרומה דקה, סליחה, דמתאחלה בצנעה. יפה. הוא אוכל לבד. יפה, אז מה ייתכן שאותו אדם אוכל אף שהוא זר? יפה, הוא לא אוכל בפרסיה. כן. אבל זה כפיים בפרסיה. אליו דכהן, אליו כהן, וכולה היו מחשיף איניש נפשי. צמרה חזקה. אדם בפרסיה לא עושה דברים שאפשר לתפוס אותו. שאפשר להעלה אותו ליחסים, אה? עוד אימא לא שנה. אומרת הגמרא, רב חסדא ורבי אבינה, אחד אמר מעלים, ואחד אמר אין מעלים. מקודם זה היה רב הונא ורב חסדא. ועכשיו רב חסדא ורב אבינה. עכשיו זה רב חסדא ורבי אבינה. אחד אמר מעלים, אמר אין מעלים. אז היה קורא. תגיד מעלים, מה של מעלים. קוראים לי מעלים. אפשר לחבוד המשלימה, היום סיימנו יותר מדפות, אה? כן, זה יקר לי חסיד. סיימנו יותר מדי. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.